תקלוט את עומרי, הוא לא מצליח לעשות את זה. אני לא יכול לעשות את זה. אבל אנחנו מול קיר, מבוי סתום, אין לו מה לעשות. עומרי ואיתי כרגע לא מצליחים, לא מסוגלים לתת את המשימה הזאת, צריכים מאיתנו לחיה. אפשר אולי לעזור להם, אולי אחד מאיתנו יחליף את עומרי. אתה רואה בן אדם ילד. וזה ילד שהקריב את החיים שלו כמעט. זה מה שאני אפילו לא יכול להתחיל להבין. אני לא יכול אפילו לדמיין את הקושי. אני יכול להחליף אותך? אחי, אני לא רוצה, אני לא שאתם שונים. שלם. אתה שלם עם זה? בטוח, אחי? בטוח. יאללה. מטורף, אחי. מעכשיו אתה תרים חזק, ולך בסקווט. לך בסקווט. מעולה. תשען קדימה עם החזה. יש. זה היה בעיניי אחד הרגעים הכי יפים במרוץ. אין דברים כאלה. זה ריגש אותי כאילו ברמות מטורפות. ממש, ממש. יש! אתה הקרבת את הארבע הראשי שלך, אחי, באמת. אתה הקרבת הרבה יותר, אחי. וואו.